אני יליד צ'כיה, בגיל ארבע היינו בברזיל, ושם היינו חקלאים, האמא דאגה לנו הכל, והיה לנו חיים טובים בחיי חקלאות, ואני מתגעגע עוד על מה שהיה לנו שם. במשך הזמן, אחרי שהייתי בבית ספר עד כיתה חמש, שם לא היה יותר מזה במקום הזה. למדנו גם לא רק בפורטוגזית, אלא גם בעברית, וגם מאמא למדתי ביידיש. במשך השנים היה לי נטייה כזה לצאת למקומות אחרים, וככה אני הגעתי לפורטו אלגרה וגם לסאו פאולו. בפורטו אלגרה הפעם השנייה אני הולך ברחובות בשביל לשמוע חבר ברדיו, ותופסים אותי כי הייתי מסומן שם במשטרה, כי כל תופעה של לוחם וכך הלאה, זה היה להם צורף והיו פוגעים בכל האפשרות בדיקטטורה שהיה. ואחרי חמישה חודשים הדודה הוציא אותי משם, והגעתי הביתה, ואמא, ובסוף החלטנו שאני ושלוש אחים הולכים להכשרה, ומשם אני הגעתי לארץ, הייתי במפלצים. כבר במפלצים אני נתקעתי בסיפור שלא יכולתי עוד להישאר שם. ואחר כך הלכתי לגש, והם ראו שאני יותר מדי לוחם, שלא היה מתאים להם, אז הייתי מוכרח לצאת משם, אבל סיפרתי את הסיפור וכל הדברים, מה שהיה עליי, שאני כבר אז הייתי מרקסיסט, ולמדתי מהמרקסיזם הרבה דברים בכל המאבקים של פועלים. וגם הרעיונות, אחר כך הרעיונות התפתחו מהשירים בברזיל לשירים בעברית, כי אחרי כמה זמן כבר יכולתי לשלוט על השפה פחות או יותר, כי למדתי עברית גם בברזיל. בהמשך הזמן אני המשכתי את כתיבת שירים, והיום יש, גם לפני יומיים, לפחות 3,000 שירים. בהם אני מביא כל מיני רעיונות, הן בנושא הטבע והבריאות, והן בעניינים של חיים של בני אדם, שברור לנו שצריך לצאת ממצב כזה ולבנות חברה אנושית חדשה. כמו שאני כתבתי עכשיו בפוסט שאני רוצה לקרוא פה. מבט עולמי למהפכה אנושית עולמית. אז אני רוצה להביא פה את הרעיונות שבטבע, כל מה שיש בטבע, הן ללבוש של אדם, הן לבריאות וכך הלאה, ולמזון, שיש שגיאה במהלך האנושי למזון שפוגע, אם לא יודעים, והמזון של היום הוא לא מעריך את החיים של הבני אדם, ויש אפשרות בטבע למצוא מזונות בריאים מתאימים לצרכים האמיתיים של אדם לאריכות ימים
ולחיים בשלווה. צריך לעשות את השינוי, ואנחנו גם בסכנות נוראות, ויש גורמים כמו רוסיה וסין ועוד למנוע מלחמת עולם עם המשימה האמריקאית להפיל את ונזואלה של היום, ונזואלה למען בני אדם, למען המילים, למען החיים. והמומנט הוא, אם הם יצליחו לעשות התקפה שמה, זה לא יעבור, זה כמו שהייתה ברית המועצות בהתחלה, והיו שבע מדינות נגדה. אז זה מצב מאוד מסוכן, עם הנשק ההולך ונהיה יותר מסוכן בעולם. ואז גם מדינות שלא רוצים מלחמה, אם יאלצו, הם יצטרכו להגיב במיטב היכולת של הנשק של היום, וזה הסכנה שגם רוסיה וסין ואחרים עושים את הכל שיפול האימפריאליזם בלי מלחמה. אנחנו רואים מה קרה בברזיל. למען להסגיר את כל אוצרות הטבע לברזיל, עשו שמה שהטובים הם הרעים והרעים הם הטובים, והשתלטו על מדינה בסיס רחבה בעלת ערך בכל דרום אמריקה. ואני זוכר שפגשתי את האיש החזון הגדול של אז, לואיס קרלוס פרסטס, בעצרת של 300 אנשים, וזה היה תקווה אז לעומת הניצול שאני הכרתי, גם אם נתקלתי באיזה מקום שאמריקאים שלטו. והם היו עושים כל מיני דברים. ידעתי על תולים אנשים במקור של טקסטים. אני לא אכנס עוד לדברים, אני למדתי כל מיני דברים, מה קרה אז, ומה טוב ומה לא טוב. בזמן שאנשים התהלכו רעבים בארץ עשירה מבחינת הטבע. וככה אני מסיים, אני מאחל. עכשיו אני פה בחוות גן העדן, מה שאני רוצה להעביר זה המסרים של הטוב. אני רוצה להעביר את השירים עם הערכים בכמה מילים, ועל האומנות מהטבע שמתפתח ותגיע. ואם אני יצרתי התחלת של מהלך, אני מקווה שידעו לקחת את זה הלאה, ושתהיו ברוכים כל בני אדם על פני עולם, ואני מאחל אחדות מדינות למען כל בני אדם בכל העולם. עולם מאוחד שהכל שייך לכל בני אדם. זה היכולים. בבריאות, בשלווה, בשלום, בשפע, ובמהלך של יכולת אדם לחשוב נכון מה טוב לו, ולא צריכים להיות קיימים אדונים בעולם. אני ברגר מלך, אומן טבע, משורר, וגם בכל הצניעות אני גם עם חזון מביט לכל פינות העולם.